ברוכות הבאות לפודקאסט גנים לחיים, יוזמה חברתית חינוכית מבית החמ"ל האזרחי. בכל פרק ננהל שיח על מערכת היחסים שבין עיצוב המרחב לפדגוגיה של הגיל הרך. מוזמנות ומוזמנים לעקוב אחרינו גם באינסטגרם. ברוכות הבאות לפודקאסט של גנים לחיים, הפודקאסט שבו אנחנו מדברות על מערכת היחסים בין המרחב של הגן לבין הפדגוגיה שחיה בתוכו. אני רותם ברקת, אדריכלית ומנהלת צוות התכנון של גנים לחיים, ואיתי מאיה פלס, מלווה פדגוגית שלנו בפרויקט. היום אנחנו נדבר על נושא מאוד מאוד רלוונטי לכולנו, על חוסן בגן ילדים. אז בואי נדבר רגע על נושא שהוא בלתי נמנע לדבר עליו במדינה שלנו, ובכלל במציאות, במאה ה-21. המציאות כל הזמן משתנה, דברים בלתי צפויים כל הזמן קורים לנו, ואנחנו צריכים להכין את הילדים שלנו לעולם המשתנה הזה. ואיך אנחנו יכולות כבר מגיל הגן ללמד אותם את הגמישות הזאת ולפתח בהם חוסן. דיברת על גמישות, וזה ישר עולה לי דימוי של עלי ירוק, ענף ירוק. שענף ירוק הוא, כשיש רוח חזקה, הוא מתקפל ומתרומם. וענף שהוא כבר יבש, כשיש רוח חזקה הוא נשבר. ואמרה טלי ורסנו, הזכויות שמורות לה, החוכמה, כמה זמן לוקח לי עד שאני מתרומם, זה החוסן. זה בסדר להוריד את הראש, זה בסדר לפקוד, זה בסדר להיות בתוך הקושי, אבל כמה זמן, אני מתרומם. ואם אני מצליח להתרומם מהר, סימן שיש לי חוסן, שהשריר הזה עובד. והוא שריר, הוא שריר שצריך לעבוד עליו. והגן הוא מקום מצוין לעבוד גם על השריר הזה. גן וחוסן הולכים ביחד. ואם אנחנו רק צוללים לכניסה של הגן, איך גן נראה מבחינה עיצובית, אדריכלית, איזה צבעים, איזה חומרים אנחנו בוחרים. וזה באמת המקום שלך ככה לתאר איך חומרים טבעיים נכנסים לגן ומה הם מעניקים. אז יש המון מחקרים בימינו שמדברים על ביופיליה. ביופיליה זה הנטייה הטבעית של אנשים לחומרים טבעיים. ואיך בעצם המחקרים מראים איך חומרים טבעיים במרחב הפיזי, זה יכול להיות עציצים, זה יכול להיות דברים שעשויים מחומרים טבעיים או שעשויים בעבודות יד, ומחקרים ממש מראים איך הם משפרים מדדים חיוביים אצל אנשים ואצל ילדים, איך הם יכולים לשפר מדדים של קשב וריכוז, איך הם משפיעים על אקלים הגן, על הקשב של הילדים. זה קשור גם לחומרים וגם לפלטת הצבעים שאנחנו בוחרות במרחבי הגן. הדברים האלה, כשאנחנו מתכננות אותם היטב, מייצרים שפה שקופה בלתי נראית, שמדברת איזשהו אקלים גם לילדים וגם לצוות. אקלים הגן יכול להוריד חרדה, לייצר שקט, לייצר איזשהו שקט פנימי, בלי שנצטרך להגיד לילדים, פה מדברים בשקט, או פה לא רצים. עצם התכנון של המרחב והשימוש בחומרים ובצבעים רכים, יכול לייצר את התחושה הזאת באופן פנימי. אז בעצם את מדברת על חומרים, על אמצעים סביבתיים שיכולים לשפר ולהכניס את הטבע לתוך הגן, ואני חושבת על גננת בשגרת יום שלה, איך היא יכולה להכניס בעצם את הטבע לגן. זאת שאלה שהמון המון ככה מהדהדת בקרב גננות, ויש לזה כל מיני אפשרויות, כמו למשל, כמו שציינת, להוסיף עציצים, צמחים שאפשר לגדל בתוך הגן, לתת לילדים לגדל ולקחת אחריות על הדבר הזה. זה מייצר תחושת אמפתיה, במיוחד בתקופות של משבר, שילד זקוק לתקווה, לגדל צמח, לגדל אפילו שתיל קטן, או להנביט ולעקוב אחריו, ולדאוג לו למים. זה הופך אותי מהמקום של הקורבן, למקום עם כוחות, עם מקום של יכולות לטפח מישהו אחר באמפתיה, ולגלות את התכונה הנפלאה הזו, את היכולת הזו. אז להכניס כמה שיותר חומרים מהטבע, גם לגדל צמחים ועציצים, אבל גם לתת לילדים לשחק איתם. לא אחת בסביבות, נכון, בתקופת המלחמה למשל, לא יכולנו בחלק מהמקומות לצאת ולאסוף את החומרים. אז כרגע, שזה מתאפשר, לאסוף כמה שיותר חומרים מן הטבע, בלוטים וספסולים ועלים יבשים, וממש להכניס אותם לתור מרחבי המשחק. כן, גם למרחב הסוציו-דרמטי, לתת לילדים לבשל, לפשפש, להרגיש, לחוש, להריח, להרגיש את המרקמים השונים. בחיבור הזה לטבע, הוא יוצר, כמו שאמרת, תחושה של שלווה,
של ויסות. של קרקוע. של קרקוע, שזה באמת מונח נורא חשוב, אפרופו איך להכניס את הטבע, תחלצו את הנעליים. קודם כל תאפשרו לילדים לחלוץ את הנעליים בגן, תנו להם להרגיש את הקרקע הבטוחה הזו, תנו להם להרגיש מרקמים, זה נורא נורא חשוב. אז בעצם להכניס חומרים, לגדל עציצים, להתקרקע, לחשוף אותם לאלבומי צילומים מן הטבע. לא אחת תראו מחקרים, מה קורה לאנשים שמסתכלים על מגדל עם עשן, מגדל תעשייתי, מה קורה בגוף, ומה קורה שמראים נחל זורם. אז לחשוף את הילדים גם לצילומים אמיתיים מהחוץ. של הסביבה הקרובה זה יהיה מצוין. אם גננת יכולה לתעד את הסביבה הקרובה, ממש לתעד עץ, מה קורה לו בעונות השונות ולתלות בתוך הגן, זה להכניס את הטבע לגן. זו אפשרות נהדרת. יש צמחים שלא זקוקים ליותר מדי, לא ליותר מדי אור, ולא ליותר מדי מים, כל הסוקולנטים למיניהם. אפשר ממש לייצר משתלה כזו בתוך הגן, ממש לתת לילדים לעבוד, למכור, לייצר. זה שוב, מסב את תשומת הלב מהקושי למקום חדש, שמעורר תקווה, של משהו חדש שקורה פה. מרחב שאנחנו יכולות להוסיף בגן, אם יש לנו את האפשרות, היא מרחב של משתלה, שבאמת נגעת בו בנגיעות לפני, זה יכול להיות חלק ממרחב חקר וטבע, ואם יש לנו מקום, הוא יכול להיות ממש מקום בפני עצמו. מקום שבו אנחנו מאפשרים לילדים להתעסק עם החומרים הטבעיים, עם הצמחים באופן אישי. זה יכול להיות עבודה קבוצתית או עבודה אישית. אנחנו יכולים ללמד את הילדים המון דברים על תהליכים. גם בתהליך יש חוסן, כי כשהילדים יודעים שאין דבר ואז מיד דבר אחר, אלא יש תהליך שבו צומחים, משהו נובל ומשהו נובט. זה נותן להם איזושהי תחושה שתמיד יהיה מחר חדש. זה מלמד אותם באמת את החוסן הזאת, את הגמישות הזאת, את התקווה. ובואי נדבר על מרחבים של משתלות שאנחנו מתכננות, ומה אנחנו יכולות לשים בהם בשביל לייצר את הפעילות הזאת של הילדים. אז באמת כבר הקמנו כמה וכמה משתלות, ויש גם כמה שבדרך. חשוב שזה יהיה מקום פעיל, ושזה יהיה מקום פעיל ושייך לילדים. שהילדים ייקחו חלק בכל התהליך, החל מהזריעה, שתילה, השקיה, עיסוב, כל מה שצמח זקוק לו. ובאמת, כדי שזה יקרה, צריך מרחב, שולחן מכובד, עם כיסאות, עם מידוף, עם כל כלי העבודה, שילדים ידעו, במרחב הזה עובדים, במרחב הזה מתלכלכים, במרחב הזה שותלים ומגלים. שיהיה מקום גם לתיעוד הצלחות, לתיעוד כישלונות, זה מאוד נחמד לראות. ולתיעוד התהליכים. לגמרי, וכל התהליכים שהם עוברים במשתלה, בגידול וגם במחירה, כי מהמחירה גם כן יש פה איזה ערך מוסף שאפשר להרוויח ממנו, עוד מיומנויות חדשות שמצטרפות בעצם. אבל בואי נחשוב על עוד מרחבים שהחוסן ככה יכול לתת את אותותיו בתוכו בגן. אז מרחב נוסף שאנחנו הרבה פעמים יכולים לתת לו אפשרות לדיבור הרגשי הזה שמפתח חוסן, זה מרחב התיאטרון. כאשר אנחנו מאפשרים לילדים מרחב תיאטרון, זה יכול להיות סימון, זה יכול להיות במה קטנה או וילון קטן. אנחנו רק מסמנות לילדים שפה אנחנו משחקים בדמיון. זה נותן להם איזושהי הזדמנות כמו להיכנס לנעליים של מישהו אחר. וכשמישהו אחר מדבר, הוא יכול להגיד דברים שאני אולי מתבייש להגיד בתור עצמי, אולי פוחד להגיד בקול רם. זה נותן להם איזה מוצא רגשי שאין להם בחיי היום-יום. נכון, המשחוק והקבלת תפקיד אחר באמצעות בובה, באמצעות במה, באמצעות התחפשות, זה בדיוק המקום הזה שילד זקוק לאיבוד כל החוויות שהוא חווה. אז זה יכול לבוא לידי ביטוי, כמו שאמרת, בתיאטרון, זה יכול לבוא לידי ביטוי בעולם קטן, שולחן החול, עם דמויות שהן בעצם הבמה לנפש, זה יכול לבוא לידי ביטוי במרחב הספר, עם בובות תיאטרון, שמצרפים לספר, שהוא בעצמו כלי בעצם לפיתוח חוסן בקרב ילדים. ודרך נוספת שאפשר להשתמש בה, הוא לבנות ממש מרחב לשיח אישי רגשי של גננת, צוות וילד, אפשר לעשות את זה בקבוצות קטנות, ובמרחב הזה שהוא יהיה נעים ומזמין, ובנראות שלו הוא יהיה מאוד רך ועוטף, יהיה בו גם כרטיסיות, כל מיני כרטיסיות שהגננת יכולה לייצר, עם שאלות רלוונטיות, מה העולם הרגשי של הילד, ממש לקחת יומן,
וליצור איתו דיאלוג, ולכתוב איתו ביומן את הפגישות, ממש לתעד את הפגישות, מה היה בפגישה הקודמת, ממש שיח אישי, רגשי, שמאוד מאוד תורם לחוסן. לעבוד על גלגלי רגשות, על סיטואציות חברתיים, על מדרש תמונה, זה מרחב שאפשר לפתח אותו, וממש להרוויח ממנו היכרות עמוקה של הנפש של הילד ואיפה הוא נמצא. ממש אפשר לחוש את האקלים של הגן דרך הפרט ודרך הקבוצה, בתוך שיח, בקבוצה קטנה, במרחב שכזה. אם אני חושבת על עוד מרחבים של חוסן בגן, מלבד המשתלה שדיברנו, והתיאטרון, כמובן שכל העבודה בחומרים. כל העבודה, ככל שנגיש יותר חומרים בגן, הם הספרים והמחברות של ילדי הגן. דרכם הילדים יאבדו את החוויות. דרכם הם יעשו את הסובלימציה, את העידון יצרים, הטמון בתוכם. אם זה לדפוק עם הידיים בעוצמה על החמר, הכל אפשר שם. הכל מותר. אם זה להעמיס המון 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 שכבות של דבק, ילד זקוק למקום הזה. אם זה המקום של לצבוע, לעשות ממש עבודה של צביעה של משטחים גדולים, כי זה מה שהנפש שלו צריכה, עבודה בצבעי מים. כל הגשת חומרים היא בעצם דרך מצוינת לחיזוק החוסן. ככל שנגיש יותר, אנחנו נדע שהגן הוא גם חלק מהטיפול בילד בתוך המקום הזה. אז דיברנו על תיאטרון, וספר, וחומרים, ומשתלה. יש עוד מרחבים שככה עולים לך? בעולם קטן? אני רוצה להדגיש שבגילאים הצעירים יותר, בגילי הפעוטות, לפני שהם באמת לגמרי פועלים עצמאית, יש חשיבות נורא גדולה, או אפילו לפני שהם מסוגלים לתמלל את הרגשות שלהם ולשיים את הרגשות שלהם, הרבה פעמים אנחנו רואים ומחקרים מראים שהעבודה עם חומרים, עם הידיים, באמת עושה את הוויסות הזה, שהוא חלק מבניית החוסן אצל ילד, כבר מגיל הלידה. אז הרבה פעמים במרחבי שהייה, במרחבי רוגע, בגילאים הצעירים, אנחנו נאפשר להם לוח תחושות, שבו יהיה דברים רכים שאפשר למשש אותם, דברים מחוספסים, דברים שאפשר למעוך אותם, או דברים שהם קשים והם מתנגדים. העבודה עם הידיים מאפשרת לילדים הקטנים את הביטוי הרגשי שהם עוד לא יודעים לעשות עם המילים. וחשוב לנו לאפשר את זה במרחב, שהמרחב ייתן להם דרך לבטא את עצמם. ואם דיברת על לחיצות וידיים, אז הגוף, כל הגוף, גוף ונפש, הם מקשה אחת. אז לאפשר גם מקום לתנועה גדולה, וגם מקום לתנועה קטנה, לקחת בחשבון שיהיו מרחבים כאלה בגן, ממש לנקות מרחב מסוים, להזיז, ולאפשר שם תחנות של פעילות גופנית משחררת, משמחת, מאפשרת להורמונים להשתחרר. זו עוד דרך, והגן היא מעבדה מצוינת לדבר הזה. נכון, אנחנו באמת יכולים לראות שתנועה הרבה פעמים מורידה חרדה. אצל ילדים שעולה בהם חרדה, עולה בהם איזושהי מצוקה, הם צריכים באופן פיזי לשחרר אצלהם במוח באמת את ההורמונים האלה. הם צריכים לקפוץ, הם צריכים לרוץ שנייה, הם צריכים לקפוץ במקום. גם בתוך מרחב הגן, גם אם אנחנו לא נמצאים כרגע בחצר, אנחנו רוצות לאפשר להם את האפשרות הזאת לפורקן. גם אצל ילדים שלא יודעים עדיין לתמלל, וגם אצל ילדים שכבר יודעים ולא מסוגלים כרגע עדיין להגיע לשלב המילולי. הם צריכים רגע לפרוק את האנרגיות האלה בשביל לחזור לביסות ולחזור לחיי הגן. ואם אנחנו נאפשר להם את המקום הזה של התנועה, אנחנו מרוויחות עבורם איזשהו מוצא לרגשות האלה. נכון מאוד. עד עכשיו דיברנו על מרחבים, אבל הבסיס באמת לחוסן בגן זה הסדירויות. זה הסדירויות והמסגרת הבטוחה שאנחנו כל הזמן חוזרות עליה. עוגנים ויציבות. עוגנים ויציבות. סדר יום קבוע, ברור, מצולם, מתועד על לוח התוכן, שהילד ידע בדיוק מה קורה בכל יום, לוח שנה, איזה יום היום, כל הסדירויות, כמה ילדים הגיעו, מי לא הגיע, כל הטקסים והסדירויות הקבועות מאוד מאוד חשובים לבניית החוסן. העולם מבחוץ יכול להיות בקאוס. הגן הוא המקום היחידי שהשגרה נשמרת בו, והילד ידע שכל יום בשעה מסוימת נפתחים השולחנות העבודה, ובשעה מסוימת גם יש את האפשרות להתחיל ולאכול, ובשעה האחרת אני נפגש עם חברים. כלומר, הסדר יום הוא עוגן מאוד מאוד משמעותי לבניית החוסן בעבור הילדים. אז המרחב מדבר חוסן, והסדירויות מדברות חוסן, וביחד המכלול הזה באמת בונה חוסן בקרב ילדים במציאות כה משתנה.
עוד חלק נורא חשוב בהחזרת חוסן לילדים, וראינו את זה גם הרבה מאוד בתקופה האחרונה, בתקופה של המלחמה, זה לתת לילדים כוח. כשאתה מחזיר לילדים את האונים, אתה נותן להם שליטה על משהו, אתה מחזיר להם את תחושת החוסן. זה יכול להיות דברים פשוטים, כמו בחירה שדיברנו עליו. אם אנחנו נותנים לילד לבחור באיזה מרחב הוא משחק עכשיו, עם איזה משחק, עם איזה חומר הוא עובד, אנחנו נותנים לו שליטה, זה נורא מחזק את החוסן. אנחנו יכולות לחשוב אולי בתור גננות או בתור הורים, שקל יותר להוריד ממנו בחירה, שקל יותר לבצע את ההחלטות עבורו. אבל כשאנחנו נותנות להם את הבחירה, אנחנו נותנות להם את הכוח, את השליטה על החיים שלהם, וזה מייצר חוסן אצל הילדים.